בא ממשפחה ממש לא דתייה. אני זוכר שאימא שלי סיפרה לנו שאנחנו קודם כל צרפתים ואחר כך יהודים. והכל התחיל כשהתכוננתי לבר מצווה שלי. והרגשתי משהו בתוכי שדחף אותי יותר ויותר. הנחתי תפילין פעמיים גג בשבוע, וככה זה היה במהלך נגיד 4 שנים. בגיל 17 סיימתי את בית הספר, ומשהו התעורר בתוכי, והחלטתי לשמור שבת פעם בחודש. פעם בחודש ולהניח את התפילין כל השבוע. והמשפחה שלי לא הייתה מוכנה לזה בכלל. הם היו בהלם. והתחזקתי יותר בדת כשעשיתי את החילוף סטודנטים בניו יורק. אני זוכר שבחרנו לגור ביחד עם הסטודנטים מאוניברסיטה שלי בצרפת. הם היו גויים, והם בחרו במקום בניו יורק הכי יהודי שיש, בקרון הייטס. קרון הייטס זה המקום של החב"ד. אז ושמה היה הדבר הזה בתוכי התעורר יותר ויותר חזק, ודחף אותי ללמוד תורה, ללכת לשיעורי תורה יותר. אני זוכר שבניו יורק זה היה כאילו פעם הראשונה בחיים שלי שעשיתי את כל החגים ושמרתי על המצוות. אחרי ניו יורק רציתי לנסות איזה חוויה בארץ. אז לקחתי שנת הפסקה בין התואר ראשון לתואר שני. אז הגעתי לארץ, ובשנה, שנת הניסיון הזה, הכרתי אנשים איכותיים. במיוחד בבית הכנסת הזה שקוראים לו ראש יהודי. אין לי שום משפחה בארץ, יש לי רק חברים. ובשבילי זה היה כמו משפחה שנייה. ראיתי שלהיות יהודי זה להיות בתוך עם, בתוך עם ישראל. בצרפת, כשאתה יהודי, אתה עושה את כל החגים, אתה חוגג את היום כיפור ופורים, הכל, בבית הכנסת, או אצלך בבית. פה בארץ אתה חוגג את הכל עם החברים שלך ברחוב, בכל מקום, בבית הכנסת, בבית, בכל מקום. וזה מאוד מאוד חזק, וזה השינוי הכי גדול שיש בין הארץ לבחול. היו הפגנות בפריז, וזו הייתה הפעם הראשונה שהם אמרו ברחוב, יהודים, תברחו מצרפת. תברחו מצרפת. וראיתי את כל האלימות שהתקדמה מאוד בצרפת נגד היהודים. לא רציתי להישאר בצרפת. החלטתי לעלות לארץ, אז לא חזרתי בתשובה מהר. זה היה לאט, לאט, צד, צד. הבנתי יותר, אז התקדמתי, הבנתי, התקדמתי. ככה זה היה לי בכל החיים שלי. אני עדיין נהנה מהטיול הזה, כי זה כל כך, זה טיול. ודרך אגב, אני לא אוהב כל כך את המילה חוזר בתשובה. למה חוזר בתשובה? זה התקדמות. זה התקדמות למצוות, לדרך הנכונה, להיות בן אדם טוב. אני מאוד גאה בדרך שבחרתי. כדי להרגיש יהודי שלם, אתה חייב להיות בארץ.